שלמה המלך היה לו זמנים שהוא לא היה מלך. כשהוא רצה לדעת איפה נמצאת תולעת השמיר, הביא את אשמדאי מלך השדים. והמלך הזה עשה לו תרגיל, העיף אותו מהארמון. היה לו כמה שנים שהוא לא היה מלך, לא היה בארמון. ואחרי שחזר, שם הגמרא מספרת את הסיפור, איך שבסוף חזר למלכותו, היה סובל מחרדות, מהפחד הזה של, שהעיפו אותו מהארמון, דרך האוויר, העיף אותו למרחקים, נפל במקום נידח, עד שהצליח לחזור. אז היה מפחד. זה מה שכתוב בשיר השירים, הנה מיטתו שלי שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, איש חרבו על ירחו מפחד בלילות. מה זה פחד בלילות? זה מהסיפור הזה, שהעיפו אותו מהארמון, עד שחזר למלוכה, אז היה לו פחדים, מאז לא יכול לישון טוב בלילות. אני מוסיף את זה, כי יש אנשים שיש להם חרדות, ואומרים משהו לא בסדר אצלי, כנראה שאני לא נורמלי, אפשר להירגע. גם שלמה המלך, שהיה חכם באדם, והיה ודאי נורמלי, אדם עובר משבר בחיים, אז קורה שיש דברים כאלה, אחר כך חוזרים לעצמם בעזרת השם.